מה החלום שלך היה כשהיית קטנה? האמת היא שרציתי להיות מנהלת. כשאתה משקיע בחינוך, אתה משקיע בדור העתיד של מדינת ישראל. אני מאמינה בזה. שמי הייתי הדר, התחלתי את דרכי כמורה לכימיה כאן בגימנסיה הריאלית, ועכשיו אני ראש מנהל חינוך. יש לנו 87 בתי ספר וכ-442 גנים. אין ספק שיש לנו המון אחריות. זכיתי לעבוד ברשות מדהימה שמאפשרת לקחת אין ספור פרויקטים, להכניס אותם לתוך החינוך הציבורי שלנו. דברים שקיימים רק בחינוך הפרטי. אנחנו נלך לבית ספר ידלין, שהוא בית ספר מיוחד בעיניי, אתם תראו איך אפשר ללמד אחרת. לקחנו מספר כיתות ופשוט שברנו את הקירות ויצרנו פה חלל עצום. זו כיתה לדוגמה, אין דלת, רואים? אין צלצולים, ותראי איך הם יורדים. אין צלצול. אין צלצולים. אתה צריך להיות זה שאקטיבי, זה שפועל. זה פרס חינוך ארצי שזכתה קריית חינוך עמית כשניהלתי את בית הספר, ופרס חינוך שזכינו כעיר. זה דבר שאנחנו מאוד מאוד גאים בו. כל אחת ממנהלות הגנים וכל אחד ממנהלי בתי הספר בחר נושא שאותו הוא פיתח בתוך בית הספר שלו. כשאת חולמת משהו, מה את עושה? קודם כל אני רואה את התמונה בסוף. גם אנתרופוסופיה ומסורתיות, וגם חדשנות, מעבדת דמיון, דינמי קלאס. עיצוב מוצר, טייבר, רובוטיקה, טוטק. יש לנו גני ים וגני חורשה, גנים מונטסוריים ואנתרופוסופיים. כל התפיסות האלה מדברות על זה שהילד הוא עצמאי, הוא עובד לבד, חוקר. תלמיד צריך לגעת ולייצר בעצמו את הדברים שהוא מעוניין בהם. אנחנו חוזרים למה שהיה פעם. יש לנו באמת בעיר המון כיתות שבהם לומדים מוזיקה מתוך תפיסה ואמונה שהתלמיד צריך להכיר את השפה הזו. לא טריוויאלי. זאת העיר ברמה ארצית עם הכי הרבה בתי ספר מנגנים. אולי ילדים מסוימים יקבלו את זה מההורים, ויש ילדים שלא יכולים לקבל את זה מההורים. אני רואה ילד שיוצא מבית הספר מכאן הלאה, אני לא רואה אותו בסוף דבר, אני רואה אותו כאדם בוגר. 95% מתלמידי העיר מסיימים עם תעודת בגרות, זה לא ברור מאליו. הם מקבלים גם תעודת בגרות חברתית בהצטיינות, מה שמעיד על נושא הערכי שככה טבוע ב-DNA העירוני. כי אם אנחנו רוצים לבנות חברה עתידית שהיא טובה, אני חייבת ללמד את הילדים החל מגני הילדים לעשות את זה. שלום לכל הילדים המקסימים ולגננת. הכל נלמד סביב הגישה המונטסורית. ללמד בשיטה אחרת, יותר חווייתית. שכבר יודעים לעשות את לוח המאה. את אוהבת ללמד בשיטה הזאת? מאוד. החינוך אצלי הוא בעיקרון החלון, ועיקרון החלון אומר חופש בתוך מסגרת. הם עושים דברים מדהימים, מגיעים להישגים באמת יוצאי דופן. מה קורה? עכשיו יש איזה קו בבית ספר, 7 באוקטובר. זו תחושה שאני מרגישה שהנשימה נעתקת. נאלצנו לחפש מקומות מיגון חלופיים, רצינו מאוד להחזיר את הילדים לתוך הגנים ולתוך בתי הספר. כדי לאפשר את הלמידה, כדי לאפשר להורים לחזור למערכת. אבל אצל אתי אין דבר כזה אי אפשר. בצוות ביחד מוצאים את הדרך. ב50 גנים העברנו למרחבים אחרים שיש להם מרחב מוגן. ברור לנו שכשהילד נמצא בחברה, שיש אנשים סביבו, אז זה חלק מהתרפיה. מצאנו את עצמנו, מחפשים איך אנחנו נותנים להם מענה רגשי. במציאות הנוכחית זה הדבר הכי טוב שיכולנו לעשות. אני חושבת שללא העזרה של גדי בעלי, לא הייתי מסוגלת להגיע לכל הדברים שהעסקתי. אני אימא ל3 בנות וסבתא ל4 נכדים. תפקיד הסבתאות הוא לא טריוויאלי, צריך גם בו להשקיע. ובאמת התחלנו לעשות כל מיני ניסויים בבית. כל פעם שהם עושים איזשהו ניסוי, גם בבית ספר וזה, אז הם נזכרים בי, בסבתא אתי. וזה נורא כיף. 37% מתקציב הרשות הולך לחינוך, זה המון כסף, אבל זה הולך לכאלה דברים טובים בעיר הזו, אני חושבת שזה שווה כל שקל. יש לנו מנהלים מדהימים, מורים מדהימים, זה מתחיל מלמעלה, מראש העיר ומחזיקה תיק החינוך, ומסתיים בעצם בצוותים שנמצאים באמת בגני הילדים ובמעונות היום, שעושים הכל כדי שהחינוך בעיר יהיה הכי טוב שאפשר.